כל גדולי ישראל דיברו על החשיבות של לימוד הזוהר הקדוש לכל יהודי שהוא מטהר את הנשמה. צריך לדעת גם שבמניין המצוות יש לנו ספר המצוות של הרמב"ם, ספר מצוות גדול, קטן, השח כתב פועל צדק, המשנה ברורה עשה קיצור. ספר המצוות הראשון שידוע לנו זה הזוהר הקדוש. בכל מקום שכתוב פיקוד הדעה, הכוונה היא מצווה זו. וכך הזוהר הקדוש מונה את המצוות וגם נותן להם פירוש. אז יש מעלה עצומה שכל מי שעדיין לא בא ולא נקרא אל הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי, שביום הזה, יום ל"ג בעומר, שהוא יום הבהיר, יום שהוא מזהיר בעולמות העליונים, שחשוב שכל אדם ואדם יקבע לו קביעות מדי יום ביומו, שכך הוא גם יקבל חלק במדרשי חז"ל על הפסוקים ועל התורה, וגם כן חלק בסודות התורה, כדי שהפרדס יהיה מושלם. זכות רבי שמעון בר יוחאי תגן בעד כל עם ישראל, אמן ואמן.